ארז עמוס, אני שף קונדיטור במכללת רימונים. אני נמצאים כרגע בקונדיטוריה שלנו, בסדנה. בחרתי להכין עוגיות ספקולציוס. זה עוגיות שעם המון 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 תבלינים, עם ניחוח אדיר של קינמון, זנגפית, ציפורן, אל. הלוואי והייתי יכול להעביר לכם את הריח למצלמה. העוגיות האלה, אני עושה אותן בתבנית מאוד מאוד מיוחדת, תבנית שעשתה עלייה במאה ה-19 לארץ. אני מצאתי אותה אצל איזה חבר במשרד, שף אילן רוברט, והתבנית היא ממש עם מעץ, עם עבודת יד. כל עוגיה ועוגיה היא נעשתה בעבודת יד, חריטה ידנית. יש פה כל מיני צורות, יש פה פרחים, דגים, דברים של טבע, ים, ממש ציפורים. ותחשבו שפעם לא היו תבניות שמפלסטיק, הכל עשו עבודת יד, ולכן בחרתי להעביר לכם את האהבה שלי של המקצוע דרך העוגיות האלה אליכם למצלמה, ואני מקווה שתיהנו. העוגיות מורכבות משתי ביצים, 400 גרם חמאה, 200 גרם אבקת סוכר, אפשר גם סוכר, 50 גרם תערובת תבלינים שמורכבת מקינמון, ציפורן, אל, זנגביל ואל. יש פה קמח 650 גרם. ועכשיו אני מכין בצק פריך, אז אתם מוזמנים לראות איך אני מכין בצק פריך. ככה, שלב ראשון, חמאה בטמפרטורת החדר, אני שם במיקסר, מפעיל על מהירות נמוכה, מוסיף את האבקת סוכר לאט לאט לתוך העיסה של המרגרינה, של החמאה. אני מוסיף את תערובת התבלינים כדי ליצור בצק הומוגני שיקבל את כל הטעמים. נרים טיפה את המהירות של המיקסר כדי ליצור מסה אחידה של שומן וסוכר. כאשר השומן והסוכר יתחברו יחד עם התבלינים, אני מוסיף ביצה אחת פנימה. נכבה את המיקסר לשנייה על מנת להוריד כל החומרים למטה כדי לקבל מסה אחידה אחידה של השומן, של הסוכר, של הביצים, ומפעיל חזרה. ניתן לעשות גם את הבצק ידנית, לא חייב במיקסר, אפשר גם במג'יניקס. חשוב מאוד שהחמאה תהיה בטמפרטורת החדר. אני מוסיף את הביצה השנייה. מרים טיפה את המהירות כדי ליצור מסה אחידה. חשוב מאוד שמוסיפים את הקמח, לא לערבב יותר מדי כדי לא להפיל את הגלוטן שבקמח, כדי שהעוגיה שלנו לא תתכווץ. לכן אני אכניס את הקמח 2-3 ערבובים ואני אקבל את המיקסר. כרגע קיבלנו מסה אחידה, אני מקבל. מוסיף את כל הקמח פנימה בצורה אחידה ומקלה, ובפולסים קצרים, כדי שלא יערוך עלינו הקמח, לאט לאט. אז הבצק יתחבר לנו. אני מקבל את המיקסר ומוציא את הבצק החוצה. אני עכשיו אחבר אותו על השולחן. סיימנו. אוקיי. קצת קמח על השולחן, קצת קמח על הבצק, ובעדינות מתחיל לרדד אותו, למלבן.
לדעתי. אוקיי, אני אחתוך את הקצוות מעט. סיימנו. אז ככה זה נראה לפני שאנחנו על התבנית, ועכשיו אנחנו נניח את זה על התבנית. בשלב ראשון אני אשחרר מהשולחן בצורה כזאת, ניקח מעט קמח ונזוק על התבנית שלא תדבק, הבצק לא ידבק, ממש בעדינות, זה הכל. ניקח את הבצק בעדינות ונניח אותו בתוך התבנית. אני מוריד את שאריות הבצק, ועם הארוך קטן ידני אני מתחיל לרדד בתוך התבנית כדי ליצור את כל החריטות שיש בתוך התבנית, להעביר אותם אל הבצק. לאט ובעדינות, לאט ובעדינות. סיימנו פה. אחרי שרידתי טוב הבצק במקום, אני מעביר את הסכין מסביב לשחרר רק מהתבנית, לאט לאט. אז לא לפחד, מכה קטנה על את השולחן, ואחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, לתבנית שלנו בחוץ. נחתוך את העוגיות לפי המידה כדי שכולם יצאו לנו באותו גודל. נסדר אותם בעדינות על התבנית. טוב, אנחנו ניקח את זה עכשיו לאפייה ל-15 דקות. העוגיות שלנו יצאו מהתנור, הריח פשוט מהמם, הן יפהפיות, עדינות, תכף נסדר אותן גם על התבנית. סליחה, צלחת, קצת סוכר כדי לאתר את העוגייה. ממש מעט מעט, לא הרבה. ויש לנו עוגיות ספקולציוס מהמאה ה-19. אני נהניתי, אני לא יודע אם אתם נהניתם, אני יכול להגיד לכם שזה פריך, טעים, כיף. כנצא אתכם עוד אפשרות של קישוט פטיפורים עם התבנית. אני לוקח מרציפן, אני מרדד אותו מעט. אני מניח על התבנית. ומרדד את זה. כמו שעשינו את העוגיות, אותו דבר שרידדנו. אני משחרר את המרציפן, חתכנו את המרציפן, אני טיפה אסוף את זה קצת עם גרנר שיראה מראה כפוי, מדינות. אני ממשיך לסדר את המרציפן על העוגייה.